בסדר גמור. איך אני שמח שהגעתי לך, כבר התפוצצתי מרעב וכל האלפקות האלה. רציתי לאכול משהו קליל, מה נכין לנו להיום? היום אני מכין לכם טאג'ין בקר. יפה. תבשיל כל מיני ירקות, מאכל מרוקאי. ביקרתי במרוקו בשנת 2004. ועכשיו אוכלים אוכל מרוקאי. עכשיו אוכלים. בוא נצא לדרך, חבל על הזמן, בוא נדבר תוך כדי אוכל, כי אני רעב. אתה רוצה לעזור לי או? אני אעשה מה שתגיד לי. אני פה למענך ובשבילך. עכשיו עושים את המרינטה של הבקר. כן. עושים קורקום, כן, ראיתי. מלח מלח זה טוב, תמיד זה טוב. ופלפל שחור. נביאים קצת מים, קצת. מערבבים את הבשר שיספוג את הטעם. בינתיים תשים לי שמן זית, אם לא אכפת לך לעזור. שמן זית כן, בתוך הטאג'ין. אין בעיה. קליל מה שנקרא. כן, עוד קצת, שיהיה, זה בסדר. יופי. אל תתקמצן. לא, אני פשוט בא מבית אפגני. אצלם לא שופכים שמן הרבה, כי אז לא יישאר. תגיד לי, אז מה עשית במרוקו ב-2004? פתחנו איזה מלון. מי זה אנחנו? אתה ואני? מי זה אנחנו? שלחו אותי לראות איזה קלאב שם במרוקו. מי שלח אותך? איזה חברה שעבדתי איתה, והלכנו לראות איזה מלון שם, והיה לי איזה חבר שם, ואני אף פעם לא האמנתי בחתונה, לא רציתי להתחתן. עד גיל 38 לא התחתנתי. אני התחתנתי בגיל 37, אתה רואה, אנחנו כבר דומים. שנינו התחתנו באותו גיל, נו. היה איזה חבר שם, הוא אומר לי, אתה רוצה להתחתן? אמרתי, בוא נראה אם יש משהו טוב, ונראה. ואז נפגשתי עם אשתי, כאילו, קלה לעתיד. אתה עושה לי שאשתך מרוקאית? אשתי מרוקאית. אתה לא מבין, אנחנו אחים, אנחנו. התחתנו באותו גיל עם נשים מרוקאיות. כן. איזה כיף. אז הרווחת גם אוכל מרוקאי וגם אישה מרוקאית. נכון. איזה כיף לך. עכשיו ככה. מה? שמנו את השמן זית. כן, מה זה שמנו? אני שמתי. אתה שם את השמן זית. שמנו. כן. בצל. בצל, לשים בצל? כן, כן. עליי, אני בעל של מרוקאי. אתה יודע איזה איכויות יש לי? עכשיו אנחנו לוקחים שן שום גם כן. עכשיו לוקחים את העגבניה, קוצצים את הדק דק. קלפים אותה קודם וקוצצים. מוסיפים זה על הבצל. נשים את העגבניות? כן, נוסיף אותה שם בבקשה. תגיד לי, ג'בר, בינינו, מי מבשל אוכל מרוקאי יותר טוב, אתה או אשתך? אשתי. איזה כנות, איזה אותנטיות, איזה יופי. עכשיו תשים את הבשר. לשים את הבשר? כן, תערבב אותו. וואי, איזה כבוד נתנו לי פה, לשים את הבשר, אתה יודע, זה כבר ממש... סטפנו שם את הבשר לבד, אתה יודע, יש לו סוס שפים שעושים את זה. הנה, הופה. שים, אל תהיה קמצן. לא, אני אדבר עם אבא שלי. היה חינוך מאוד קפדני בבית. לא לבזבז, הכל שומרים. אבל אתה לא מבזבז, אתה עושה את ה... קשה לי עם בזבוזים. עכשיו תן לו את הערבוב. אצלנו במשפחה המרוקאיות מבזבזות, והפרסים חוסכים. זה נחמד. כן. עכשיו אנחנו צריכים להוסיף את הירקות. חייבים? לסדר אותם יפה. כן, חייבים פתח. וואי! 3 שעות אני מחכה לזה, ג'אבר, 3 שעות. טוב, הנה זה כבר מוכן. כבר מוכן, מה זה כבר מוכן? 3 שעות מוכן, כבר זה דקה. איזה... בואנה, זה ריח. מלך העולם. לבריאות.